חכמים. לשוי לספר שהחכמים מושרשים שם, אז במילא, על די נדר הוא מתחיל להאמין בחכמים. הוא עניין. הוא עניין, כי מה שהבה חוקים מאמונס חכמים עמידים, הוא רק מחמס חכמס אילם הזה, שהם חכמו של הבר שיש לכל אחד. וכל אחד הוא חכם בעינו. ובאמס, מי שיש לו איזה נקודה מהמוח האמיתי בקודקודוי, בקהל יוכל להבין שכל החכמה של העולם הזה הם שטוסים עבור לעבורם, ואינם בכלל חכמה כלל. מאחר שעל ידם אינו יוכל לבוא לסכליסוי האמיתי והנצחי, שהוא העיקר. כמו שכוסף, הנה בדבר השם מה עשו לחכמה מאלוהם. וכסיב, איך תאמרו חכמה אנחנו וכולי. וכסיב, על יתהלו לכל חכם וחכמסו, כי אם בזה יש יתהלו וכולי. כי עיקר החכמה האמיתיס הוא חכמס הצדיקים הגדולים האמיתיים, שזכו ליצחקים באמס לחשוב על תכליסם הנצחי, ולכין להם צדר לדרכם האורך עד שזכו לזה בשלימוס. כי זה עיקר החכמה באמס, ובחינס איזו חכם הרויה אס הנוילד, שעיקר החכמה הוא כשמסתכלן על סריף כל דבר, מה יהיה נוילד ונצמח מזה העסק והחכמה. והעיקר הוא הסריף האחרון, שצורך כל אחד להסכיל על דרוכיו, ולישיישב היטב, מה יהיה נוילד מעשה ועסוקיו והסריף האחרון, אשר לזה אין זוכים בשום חכמה שבעולם הזה, כי אם על ידי חכמה של הצדיקים האמיתיים, שהם חכמה סטוריה באמס. אוקיי, אי אפשר להגיע לאמונס חכמים, כי אם על ידי נדר, כי עיקר חכמה של הצדיקים, שהם החכמים האמיתיים, הוא להשתדל לפרוש את עצמם מזה העולם לגמרי. עד שזוכו לזה בשלימוס, ששברו כל הטבוס וסחלס על קוצר האחרון לגמרי, ופורשו עצמן מזה העולם מכל ואכול, ולא נשם להם שום נדנות וריח משום טבע של זה העולם, ורק צדיקים כאלו הם יכולים לסחק עם כל העולם ולהחזירם למוטב, כי מי שרוצה להזדבק בהם... כל מי שרוצה להזדבק בהם. כל מי שרוצה להזדבק בהם. כי כל עולם צריך להגיע לזה, לסחלס הפרישס בקדושה באמס. זה... עיקר תכליסוי לנצח, אשר יזרח לזה, אבל עליו כל אדם יזרח לזה, וזיעורין אילן זזכיון לזה בשלימוס באמס. הכן עיקר התיקון של שאר בני אדם, לא ידי הסקרבוס לצדיקים כאילו, להם ולסלמידיהם ולסלמידי סלמידיהם, וכולהם. כי הצדיקים המידיים יכולים לסכן רק בו את כל אדם שבו אילם, אף על פי שיכולים לגדול בנפש וגוף. כמו שהמבזה תלמיד חכם אין רפואה למקוסוי, כמו שאמרו רבי סיינו זל, חמבור עניין היטב והתורה הזויס, כמו כן להפך, מידה טובה מרובה, להמאמין בצדיקים וסלמידיהם שהם התלמידי חכמים האמיתיים, אין מכה בעולם בגוף הנפש שלא יהיה לה רפואה על ידם, ובחינס ולכל בשורו מרפא. אתה רואה מה שאומר כאן, דבר נורא. חז"ל אומרים, כל המבזה תלמיד חכם, אין רפואה למקוסה. אז אם מבזה תלמיד חכם, אין לו רפואה. מידה טובה מרובה, אם הוא מכבד תלמיד חכם, אם הוא מאמין בתלמיד חכם. ראית את הלשון? אין מכה בעולם, בגוף ונפש, שלא יהיה לו רפואה על ידם. אדם שמתקשר לצדיק האמת, הוא יכול להתרפות מכל האיסורים שבעולם. הגשמיים והרוחניים. בגוף ונפש, בבחינס, ולכל פסור ומרפא. כי הטוירו... לכל פסור ומרפא. הרי הפסוק הזה, לכל פסור ומרפא, זה נאמר על התורה. וכאן הוא מדבר שזה הולך על אמון הצדיקים, אז הוא מסביר. כי הטוירו הם יועדים... הטוירו הם יועדים כי הם הצדיקים האמיתיים, שפושטו את עצמם מטבע סלם הזה לגמרי לגמרי, שהם החכמים האמיתיים כנאו, שהם יועדים לדרוש את הטוירו, ולפורש ולבר... כל הדרכים והאיתוס והנסיבוס והתחבולות שצורך כל אודם שבעולם הרצה לגשס אל הקודש באופן שיוכל כל אחד לקבל רפואה בכל מיני חולי הנפש והגוף שבעולם. אבל לאו כל אודם יודע היכן הם הצדיקים האלו ואיך זריך להאמין בהם ולזכר עליהם באמס. על כן האיתו לזה הוא נדר שידעו איזה הוא נדר ויקיים בו ישראל מיד כמובן באתר הזויס כנאו. זהו האיתו. כשאדם לא יכול לדעת מי זה הצדיק, אז מה הוא יעשה? תעשה נדר. כשאדם עושה נדר, איזה... הוא עושה נדר, הוא בעיקר מיד, כי הרי הסכנה של נדר הוא גדולה.
ייתכן שאדם חז ושלום לא יקיים, אז ויקיים מיד. כי כל הנדורים... כי כל הנדורים הם בחינס פרישוס, כמו שאמרו רבוסיינו זל. נדורים סייד לפרישוס, כמו שכל איש כי יפלי לינדו נדר, נזיר להזיר להשם. שכל הנדורים של הקשירים הרוצים לזכרב אל האמס, הוא איזו נזיר זה פרישוס, שרוצה להזיר ולפרש את עצמי באיזו הוא טבו, כדי לזכרב להשם. וגם כשנדר איזו נדר להקדש וצלקו, הוא גם כן בחינס פרישוס, כי בעד זה הממון של נודי לצטוקה, היה יכול לקנוס לעצמו איזה הוא דבר טבו, אכילו, שסיר וחיוצא. והוא שובר טבו, סוף, ופה יש לו עצמו מזה של טבו, שהוא יכול להשיג על ידי זה הממון. לוקח הממון ומנדיר אותו להשם לצטוקה והקדש בית הכנסת ובית המדרש. נמצא שהנדורים הם בחינס פרישוס. על כן, על ידי הנדר, הוא עולה ומקשר עצמו לצדיקים האמיתיים שזכו לצחלס הפרישוס בשלמוס. וזכר לאמון הסלחונים ולזכריב עליהם. מאחר שהשם יסברך לא ישם ממשיך עצמו לדרכיהם, ומקבל על עצמו איזה בחינס פרישוס על ידי נדר שבחינס פלא כנל. על ידי זה, זכר להאמין בהחלחונים הצדיקים הנפלאים, שזכו לפליוס חכמה ופרשו עצמן מזה העולם לגמרי. אתה מבין איך שרבנוס מסביר כאן? רבנוס מסביר הסבר נפלא כאן. איך אדם... על ידי נדר הוא יכול להתקרב לצדיקים. רבין אומר, על ידי שאדם עושה נדר, הוא עולה למקום גבוה, למקום שהחכמים מושרשים שם. על ידי זה הוא יכול להגיע לאמונת חכמים. אז רב נוסן מבאר כאן. מה שיוצא כאן מדבר רב נוסן הוא כך. קשר לצדיקים זה צריך להיות דבר מחנה משותף. אמונת חכמים זה לא דבר פרטי כזה. אני מאמין בצדיק, אני אהיה כמו שאני, הצדיק הוא כמו שהוא, ואני מאמין בו. אדם צריך להיות שאיזה קשר בדביקות בצדיק, אז צריך שיהיה לו איזה קשר למהות הצדיק. מהו המעלה של הצדיק? זה שהצדיק פרש מכל תאוות העולם הזה. במילא כשאדם עושה נדר, איזה סוג נדר שהוא עושה? נדרים זה סייג לפרישות, זה מראה על איזה פרישות. אפילו אם הוא עושה נדר לצדקה, זה גם כן פרישות. היה יכול להשתמש עם הכסף בשביל עצמו, והוא נותן את זה להשם. אז במילא יש לו את המידה של הצדיק, הפרישות הזאת. אז במילא אפילו אצלו זה בנקודה קטנה, והצדיק הוא במדרגה, אבל יש לו כבר איזה מחנה משותף, אינו בן הצדיק, אז על די נדר הוא יכול לבוא להאמין בצדיקים. זאת אומרת, פשוט מאוד, אדם לפעמים, כשאין לו אמונת חכמים, הפירוש הוא, לא בגלל שהוא כל כך חכם, הוא לא בכלל במהות של הצדיק שיוכל להאמין בו. על ידי שאתה עושה נדר, הנדר זה עניין של פרישות, להבין שכל העולם הזה זה הבל, יש איזה תכלית, יש איזה עבודת השם. אז במילא, יש לו כבר איזה קשר לצדיק, הוא מתחיל להאמין בצדיק. אז זה יוצא לפי זה, כשלפעמים לאדם יש לו הרבה קושיות, אז זה לא בגלל שהוא חכם, אלא בגלל שאין לו קשר. אי אפשר לחבר שתי דברים הפוכים אחד מהשני. צריך להיות דבר שמשותף עם הצדיק. אז דבר נפלא, הסבר נפלא כאן. ההסבר, הפלא של הביור הוא ככה שאדם יש לו עיצה. איך אדם יכול לבוא לאמונת חכמים, תעשה נדר, תעשה איזה פרישות. תראה שאתה באמת רוצה לעבוד את השם. לא רק שאתה רוצה, תעשה מעשה. ולא תעשה מעשה כך, תעשה בחיוב. זה נקרא נדר, נדר הפירוש. אני מחייב את עצמי, דבר שקשה. נדר לתת צדקה, נדר לעשות איזה דבר בעבודת השם, לפרוש את עצמו מעבלי העולם הזה. אתה עושה נדר, הוא עושה מעשה של הצדיק. יש לו, מתחיל להיות לו קשר לצדיק, הוא יכול כבר להאמין בו. וזהו, הגידו לי שאהבו נפשי, איך הסירה, איך תרבץ בצהריים,
וכולי. שישראל מבקשים שהשם יזברך יגיד להם איך לאיפה הוא הרויה האמיתי. והשם יזברך מיישב להם, אם לא יישא לי לך היפה בנושם, תהי לך בעקבי הצוין, שתלך בדחי על השכל הראשון, כמו שפרש רשי שם. היינו. היינו שתשתדל לסירה שלא תתת אס עצמך, שלא תבקש אס הרויה והמנהיג בשביל הנועס עצמך, כדי שתגיע לאיזה כבוד ופרנסו וישמנוס, כפי המוצו יחשב הרבה בעבודסינו הרבים. רק כל חפצך ושהוא כסכו למצוא הרויה והמנהיג יהיה בשביל התכלס לבד, כדי שתצליח בסופך האחרון. ועל כן, אם לא יסידי לך, למי להזכרב, צי לך בעקבי הצוין, זה בחינס יעקב, שבחינס נדר כנעם. כי יעקב היה רואה הצוין, ועל כן צוין מרמז על יעקב, כמו שפרש רשי בחמה מקומס, על פרם ואלו מכבוסם, שכבוסם הם בחינס יעקב. וזהו לשון עקבי, בחינס יעקב. היינו שתלך בדרך אבוסך, שיקורם היה... עקבי זה האותיות יעקב. בחינת יעקב, היינו שתלך. שבדרך אבא שיקורם היה יעקב, שיקורם היה יעקב, שהוא בחינס נדר כנעם. דהיינו שתקבל הולך בנדר איזה דבר כפי שיש קדושה, ועל ידי זה שירא השם יזברך שאתה חובץ באמץ, באמץ שאתה רוצה לזכור אבס אל הרויה רק בשביל האמץ, על ידי זה יורא השם יזברך אס עיניך. וסיזכה לאמונס חכמים אמיתיים ולזכרב עליהם, בחינס ואייס גדיר סייך על נשכנס הרויים וכנעם. נזכר להם, איזה דבר מפלא זה. אדם על ידי זה שהוא זויכה. לעשות נדר, זה נקרא שהוא הולך בעקבי הצוין. הוא הולך להתנהג בדרכי אביסינו. אז במילא הוא יודע את שאבו נפשי, הוא יודע למי להתקרב, להתקרב לצדיק ואמץ. תמיד צריך להיות התערותא דלתתא. אם אדם רוצה שיעיר לו מלמעלה, תעשה משהו. התערות הדלתתא, איתר לאילה. צריך לדעת שזה תלוי בנו. אדם לפעמים מחכה והוא אומר, למה אני לא מרגיש? תעשה משהו. וברגע אדם יכול לעשות, לא צריך הרבה. אדם הבעיה הוא מבולבל, אבל בתוך הבלבול, תתפוס משהו. תגיד איזה נדר, או לצדקה. מעניין, אפילו אדם נוצא נדר לפרוטה הצדקה, זה כבר משהו. צריך להיזהר לא לעשות נדרים, אם אי אפשר לקיים מיד, כי אפשר להיכשל בעבור נדרים, שזה חמור מאוד. זה נדר. אני אומר, קפיטל תהילים אחד. אדם יכול לעשות נדר שחצי שעה נשאר בבית הכנסת כאן. לא רוצה לצאת לשום דבר, אני רוצה כאן להיות. להשתדל, ללמוד, להתפלל, ללמוד, להתבודד קצת. אדם עושה נדר. נדר זה יוצא כאן מדברי, הרי אבנוסן, מה אבנוסן אומר כאן? אבנוסן אומר כאן, שאבנוסן מסביר, בזה שאתה עושה נדר, אז אתה מראה שאתה פורש את עצמך מהבלי העולם הזה, אז על ידי זה אתה מתקרב לצדיק ויכול להעיר לך. אבל רואים שצריך לעשות נדר. זה לא מספיק שאדם נגיד יעשה רק דבר. צריך לעשות איזה דבר, איזה נדר. נדר מראה על התוקף, על החוזק, על ההתעקשות שהוא מתעקש. כולנו מתפללים בבוקר. אבל אדם לפעמים זה נקרא הרגל כזה, מצוות אנשים מלומדה. ואפילו אדם נותן צדקה. אבל הוא נותן את זה בצורה, הוא נותן. כנראה זה עוד לא מספיק, העיקר זה בנדר. נדר זה נקרא חוזק. אני מחייב את עצמי בדבר. אני לא עושה דבר כמצוות אנשים מלומדה. אז אני מחייב את עצמי. אחרי שאני נודר, אני כבר מחויב לעשות. זה נקרא שאני כופה את עצמי. זהו הדרך של הצדיקים. הדרך הצדיקים לא רק שעבדו את השם, למה לא? לא היה להם מה לעשות ועבדו את השם. לא, הם כפו את עצמם. הם קיבלו על עצמם כל פעם יותר ויותר. כל תפילה היה להם התאמצות יותר, להתאמץ, ללמוד יותר. אז במילה, אז ההתאמצות הזאת, זה מראה לנו ככה ש...
אנחנו רוצים באמת, על ידי ההתאמצות הזאת, אדם מתקשר לנקודה של הצדיק, על ידי זה יכול להתחיל לנו. יש לנו עצות נפלאות איך להתקרב לשם, עם חוזק של רצון ועם פעולה. לא צריך אפילו פעולה גדולה מאוד. דבר קטן, עם חוזק זה שווה, זה מראה על הדרך שהוא מתחיל להיות באיזה דבר שהוא משותף עם הצדיק. ואז פתאום השם מאיר עליו את האמונה בצדיקים. השם יעזור, נפלא. כדאי לעשות את זה, למעשה לעשות נדר. אבל דבר שאפשר לקיים מיד, לא לעשות לטווח ארוך, אלא אם יש לאדם כסף ביד ואומר, אני עכשיו אתן לצדקה והוא נותן. אדם עושה נדר, שילמד פרק משנייס, אבל שיהיה במקום ויוכל לעשות את זה. על המקום.